שם הריקוד תחזור, מוזיקה עידן רייכל, ביצוע רוני דלומי, השיר נכתב הוא שיר תפילה לחזרת החטופים, The name of the song, the name of the dance, תחזור, means come back. The song and the dance dedicated to the hostages in Gaza. We start first, חלק ראשון על קו מעגל, רגל ימין, 1, 2, 3, שמאל קדימה, שמאל אחורה, והצירה על שמאל, ימין. 1, 2, הרמה של שמאל בכבדות, שמאל, ימין, שמאל, ופנים למרכז. משקל סיכול, משקל סיכול, חצי סיבוב 3-4, ושוב פנים למרכז עם הצירה. רגל שמאל תימנית, צעדה תימנית. נכנסים פנימה ברגל ימין בשלושה צעדים. ימין, 2-3, שמאל, עושים חצי סיבוב בארבעה צעדים, שמאלה. 1, 2, 3, 4, פנינו שמאלה, שמאל פנויה, יוצאים החוצה. שמאל, ימין, שמאל, ובימין משקל ופונים ימינה. 1, 2, 3, 4, משקל, משקל, לסיום החלק הראשון, נעשה כל מההתחלה ברצף. 1, 2, 3, שמאל ושמאל ועצור. 1, 2, הרמה של שמאל, שמאל, ימין, שמאל. משקל וסיכול. חצי סיבוב 3-4 ועצור. תימנית בשמאל. פנים בימין. שמאל 2-3-4, יוצאים בשמאל. ימין 2-3-4, משקל, משקל. חלק שני, סיבוב על קו מעגל. סיבוב 2-3, שמאל, ימין, שמאל, ועדיין עולות למעלה בתפילה, ולאחור, ימין לאחור. 1, 2, 3, 4, עלייה על ימין ושמאל באוויר, ושמאל לאחור, נכנסים בשמאל פנימה באלכסונים. שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, כפיפה בשמאל וסיבוב בשלוש, סיבוב שלם. 1, 2, ציר על שמאל, עולים, פנים למרכז, וימין, שמאל, ימין, הולכים אחורה. רגל שמאל, סיבוב, שמאלה, בדיוק אותו דבר. סיבוב, 2, 3, ימין ועלייה, לאחור, לפנים, ושוב עלייה, וימין לאחור, פנים האלכסונים, שמאל, 2, 3, 1, 2, 3, עלייה, אחור, 2, 3. לפני שמתחילים את הריקוד מההתחלה, יש לנו קטע מעבר, הצידה לאחור בימין, הצידה 2-3, כתף שמאל המרכז, נכנסים פנימה, הצידה 2-3, כפיפה, ויוצאים באלכסונים, סופרים 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, וכל הריקוד מההתחלה. אחרי שרקדנו את הריקוד פעמיים, הקטע של הסיום, הקטע הזה, חוזר פעמיים בסוף. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ושיהיה בהצלחה. שלא נותנות לזמן לרוץ, הרגליים הכבדות שלא מוצאות סיבה ללכת, הימים והלילות כמו הפנים שבתמונות, הכל עוצר מלכת כשאתה לא כאן. ומתעוררת מחלום, מרגישה אותך קרוב, אז קוראת לך מתוך הלילה, תחזור, תחזור. רציתי שתגיע, הלוואי תבוא בלי להודיע, עוד היום אני מגדל של אור, ממרחקים ששוב תופיע, הלוואי תבוא בלי להודיע. השעות היפות שלא נותנות לזמן לרוץ, הרגליים הכבדות שלא מוצאות סיבה ללכת, הימים והלילות כמו הפנים שבתמונות, הכל עוצר מלכת כשאתה לא כאן. ומתעוררת מחלום, מרגישה אותך קרוב, אז קוראת לך מתוך הלילה, תחזור, תחזור.
תבוא בלי להודיע עוד היום. אני מגדל של אור, ממרחקים ששוב תופיעה.